וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ, ויהיה הים וכל מעשה תוקפו וגבורתו, ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון, בקעה